זה הרבה עניינים שכבר... אסור לזרוק בבין שלו נפתח? לפחות שנה, לפחות שנה. מה עושים איתם? שומרים, אחד שיש לו אמונות חכמים ותאים, שם, כי עוד מעט הוא צריך להגיע. הרי למה רבי ירמיה אמר שיקברו אותו עם חליפה לבנה, עם כובע ונעליים ועם מקל מוטה? זה אמונה של תחיית המתים שכל רגע יגיע. למה הרבי אומר בנס קבור מוטה? הרי אדם שקבור ישר זה גוי, ואם הוא כמו כפיפות צמיחה, לא כפיפות צמיחה, כפיפות ברכיים, אם אדם קבור, רואים קבר ככה, אדם קבור, או הראש שלו בפנים זה גוי. יהודי אחד יודעת שפותחים את הקבר יהודי, עם הראש שלו למעלה או מוטה, זה סימן שהוא יהודי. למה מוטה? כאילו הוא נח, אומר הירושלמי, עד שעבר המשיח. רבי אומר בננס, למה הוא קבור? לא בעמידה, ככה מוטה, ככה אומר הירושלמי. כי כאילו הוא מחכה, הנה אני מחכה רק המשיח יגיד דופק, במצבה והוא יוצא, זה הנה של אחד המתי. למה בית קברות שבחוץ לארץ של היהודים, הרגליים כלפי הפתח? אמונה, אמונה, שבוע המשיח, לקום ולצאת. קום ולצאת. עניין של אמונה. למה מטבילים נפטר? שהוא טהרה לפני שעבר המשיח, בתחילת המתים, שיהיה קדוש. מה קורה עם הילדים של כיסא שהוא ישב עליו, ויש לו מיטה שלו? תלוי מי הנפטר. אבא צדיק, קדוש, שמר שבת. להשאיר את זה ברכה של אבא, הרי גדולי עולם, אבא שנפטר, או זה, משאירים את הכיסא עם התמונה, הדברים, ויאחד לו את הפינה שלו. כמו כיסא ליאון אבי. אם הוא חלל שבת, כל דבר לגופו, אני אדבר בכללית, כל דבר לגופו. הלכות כיבוד הורים, גם אבא שלך. הלכות כיבוד הורים, גם כבודו לאחר מיטתו. לא יושבים בכיסא, גם שהוא לא נמצא. תראי, יש בתים, אישה פעם את הכנסת של הרב ליאון לוי, את הכיסא שהוא ישב עליו, שמו את הכובע, את כל הדברים, וסגרו את זה בזכוכי, אטום, אישה פעם בכיסא, לכו תראו שם, אצל הרב ליאון לוי. זה כבודו של האדם. כשזורקים את הבגדים, את הזה וזה וזה, זה מראה כאילו מזלזלים, הוא היה לבוא ראשם שלך שילך. המון אנשים, בואו מספרים, כבוד הרב, בא לי עם הנפטר עם מקל, בא לי עם טוריה, בא לי עם מדהימה, אני מדבר, כן, זרקנו את הבגדים שלו. כי הנפטרים רואים את הכל מלמעלה, הכל מלמעלה. בא לי אישה אחת, שסבתא שלה עם מקל צועקת עליה, אני מדבר איתה. 12 שנה הם עשו להשכרה, שנה אחת הם שכחו, האם מלמעלה ראתה ונפגע ובא צעקה עליהם בחלום. כי כל שנה של ההשכרה, מה שאת עושה לנשמתה, היא עולה לעוד דרגה. ברכות, קדיש, דברי תורה. רבע שעה, אני גומר, רבע שעה. מיטה של מיטה שנפטר לפני שנתיים, משאירים אותה בבית? אם הוא נפטר עליה... לא עליה. אז מה? מיטה שהוא יש שלו, שיחד... בין כמה הוא היה? 80 פלוס. אה, 80 פלוס. מה עושים עם החדר שלה? וזה אין בעיה. אם אין סיוט לגבר השני שמגיע, הם יש גברים שני הוא מגיע, ולק. לא נעים לו שעד היית טוב אותו זה, אז תוציא. אבל אין בזה שום בעיה. מעל גיל 70 אין כללה. כלומר, אורחים שמגיעים יכולים לישון שם? אין שום בעיה. מה נראה לך, שיבואו מלמטה, ישבו אותו למטה, מה אתה רגע? מעל גיל 70 אין בעיה. גם עם הבגדים מעל גיל 70 אין בעיה? כן. לא לזרוק. הוא נפגע בזה, הוא יש לו צער, הוא רואה את זה, כאילו... הוא מתת לאחרים? לא. לשמור מן ארון, לסגור, להאמין את חיית המתים שהוא יגיע. ככה היו עושים פעם. אז להשאיר לו משהו, עוד את החליפה של שבת, כמה חולצות, גרביים, נעליים, פינה, אך מאמינים את חיית המתים. הרי הזוהר הקדוש אומר, אלמן אלם יש המון אלמנות שהתחתנו ויש להם בעיות, כי הגבר האלמן הוא מלמעלה, הוא פוגע במי שנוגע באשתו, בייחוד בשנה הראשונה. ככה הזוהר הקדוש אומר. אז למה הרשש? תיקן תיקון האלמנה, יש אחד שמתחתן עם האלמנה, צריך לתת לקבר עם עשרה ויש תיקון מיוחד שישחרר אותה ממנו. חוץ שנה ראשונה צריך מאוד להיזהר. אלמנה, אה? אלמנה. להתחתן איתו? אין בעיה, אשתו מבסוטית שלך, אין בעיה. אלמנה אין בעיה! גם אם אשתו נפטרה, גבר יכול להתחתן עם 1,000 נשים. גבר לא מחובר לאישה. אישה מחוברת לגבר. דוד המלך כמה אנשים היה לו? 18. שלמה המלך כמה אנשים? אה? אתם לא רוצים להיזכר בזה, אה? כמה
שלמה המלך, כמה אנשים היה לו? אלף. ואמר, ובכל אלה לא מצאתי אחד טוב. שלמה המלך אמר, אלף נשים, אחד לא מצאתי טוב. אני יודע ששלמה המלך, כל מלכה שהייתה מגיעה, היה לוקח את הבת שלו. גויה. הרי שומרים מלכת שווה. מי זה מלכת שווה? מלכת תימן. שווה זה תימן. גם את הבת שלו, הוא לקח אותה לשם שמיים, הוא אמר, אני אגייר אותה. אבל עד שגייר אותה, אם נכנס לו עבודה זרה בבית, והקדוש ברוך הוא הניש אותו, ממלך הוא נהיה אידיוט ונהיה עני. היה עובר בתים, דופק. אני שלמה המלך, הייתי. אפשר משהו לאכול? אז פעם אחד נכנס לאיזה בית, שאחד אמר לו, תסתלק מפה. אתה כתבת בספר קהלת, באלף נשים לא מצאת אחד טוב? תסתלק מפה. אמר לה, גברת, זה בשבילך זה טוב. למה זה טוב? תתארי לך, הייתי אומר, על כל אישה אחת יש שנייה טובה. אז בעליך היה מגרש אותך, אומר, יש נשים טובות. אבל אני אמרתי, כל הנשים אותו דבר, אין אף אחד טוב. אז בעליך לא יגרש אותך, בגלל זה הוא נשאר. הוא אומר, וואלה, אתה צודק, כנס, כנס לאכול. זה היה חוכמתו של מי? שלמה המלך. שלמה המלך היה אומר, טוב פת חרבה ושלווה בה, מישור אבוס ומאומה בו. פעם אחד הוא נכנס את זה לבית של עניים, לא היה מה לאכול, פת יבש. כמו שלמה המלך הגיע, אנחנו מתנצים כבוד המלך, יש לנו רק לחם יבש. אבל הוא אומר, היה שם אווירה טובה. תמיד כשמדברים על נשמות מגיעים פרפרים, זה ידוע. אין מה לעשות. תראה, אם תראו אדם שנפטר למישהו השם ישמור, באותו ליל שבת פרפר זה נשמה. כשמדברים על נשמות באמת, תראה מגיע פרפר, זה נשמה, זה סתם כזה. פרפר, אבל לא פרפרים, כן. שלמה המלך יום אחד ישב אצל איזה שולחן של עניים. מה אכל? רק לחם. אבל מה? היה אווירה טובה, האישה מכבדת את הבעל, את הילדים, היה אווירה של גן עדן. פעם אחת היה אצל השיר שנכנס, שחט לו שור, אבוס, על האש, אבל היה עצבני. אמרנו שלמה המלך תאכל, תראה, מגיע לך, איך התנהג לך. אבל היה עצבים בבית. אמר שלמה המלך, טוב פת חרבה ושלווה בה, מישור יבוס, הוא אומר. לפעמים טוב בית, תמיד אני אומר את זה גם לנשים. נשים אוהבים ניקיון. בגלל הניקיון שלהם, יש פחד ללכת בבית. אל תיקר, אל תאכל, אל תזה. תמיד אני אומר, עדיף בית מלוכלך ונפש בריא. מבית נקי ונפש הרוסה. שבהם מפחדים לאכול בבית. מפחדים זה, אולי לחלך, אולי נשבר, אולי זה. ככה צריך בבית. בבית צריך תמיד שיהיה אווירה טובה, שמחה, בלי לחץ, הילדים רגועים, הבעל רגוע. הבעל יושב בלילה, לא נשקפת סכנה לחייו. הוא גם לא מאוים. יש גברים יושבים בלילה עם לחצן מצוקה. תראו מה זה חוכמתו של שלמה המלך. למה אני אומר, שלמה זה שם טוב. אנשים מחפשים שמות, שלמה, יהונתן, אלה שמות מוצלחים. תראה, כל מי שקוראים לו שלמה, הוא חכם. פעם בא לשלמה המלך, גבר עם שתי ראשים. כן, היה גבר עם שתי ראשים. אבא שלו נפטר, כל האחים אומרים, כל אחד מגיע לחלק. הוא טוען, שיש לו שתי ראשים, הוא כמו שתי בני אדם, מגיע לו שתי חלקים מהירושה. האחים אומרים, לא, הוא גוף אחד, מגיע לו חלק אחד. מה הייתם עושים במקרה כזה? שלמה המלך אמר, אין בעיה. אמר במטבח, לכו תחממו, קומקום מים חמים. חממו מים, קומקום מים חמים, אמר לזה עם שתי הראשים, בוא בוא. שפך על ראש אחד, מים רותחים. באותו שנייה שתי הראשים צעקו באותו רגע, איי! אמר, מכיוון ששתיכם צעקתם באותו רגע, איי, זה אותו מערכת עצבים, וזה לך הביתה את הגוף אחד. זה היה שלמה המלך החכמה שלו. היה לו פעם עוד סיפור שם, שפעם הלכו שלושה אנשים, אספו כספים, פה, שם, וזה עסקים. ישנו בלילה באיזה אכסניה, קם אחד, גנב את הכסף לשניים. קם בבוקר, אתה גנבת, ובלגן, זה אומר, אתה, זה אתה. הלכו לשלמה המלך. שלמה המלך, רק שלושתנו היינו במלון, היה לנו סכום כסף אדיר, אנחנו חושדים מאחד מהשלושה שגנב, מי זה? שלמה המלך אומר, אתה גנבת? אומר לו, אתה גנבת? לא. שלמה אומר, מה אני אעשה? אין הוכחות, כל אחד זה. אמר לו, תוותר, תסלח. תראו את החוכמה של שלמה המלך. אמר לו, תוותר, תסלח.
אבל אל תלכו, בואו נעשה סעודה. אומר המדרש, נעשה סעודה וכל הדברים האלה. באמצע סעודה רואים את שלמה המלך עצוב. אמרו לו שלמה המלך, תגיד, למה אתה עצוב? מה יש לך? אמר, אל תשאלו מה היה לי אתמול. אל תשאלו מה היה אתמול. אתמול בא לפה בחורה צעירה בת 19, יושבת ובוכה. אמרתי לה, מה קרה לך? היא עומד יושן בבית לבד, פרץ לשם איזה זקן, עשה בה מה שעשה, הרביץ לה וגם גנב לה את הכסף. לא הצטער על זה. אמרו לך, תגיד לי, מה אתה אומר על זה? אמר לי, זה כלב, בחור, בן זקן, נשק כזה ילדה. אמר לה שני, מה אתה אומר על הסיפור? מה זה כואב לי, ילדה כזאת שהרביץ לה והוריד לה דם? השלישי אמר, יחמר, מה אתה אומר? אמר, כלב כזה גונב לילדה צעירה את הכסף, אמר לו, אתה הגנב. אתה לא קרב לך שהרביצו לה, שהצטרה, מה הסתכלת? על הכסף, אדוני, אתה הגנב. אמר לה, אבל יפנו לו מכות, עוד עזר הכסף. ומי זה היה חוכמתו של מי? שלמה. הסתכלות, ההסתכלות של האדם, מה אדם מסתכל? כן אומר, גם אני אומר, תמיד אתם יוצאים לשידוכים, אתם רואים בחור, מסתכלו מה הוא מסתכל. אם כל מקום שהולך, איך זה מגיב, זה גנב, זה קמצן, זה על הכתבה, זה... הוא יש לו משקפיים, הכל שחור. יש כאלה איפה שהולכים, הכל טוב, הכל טוב. אז זה רק מונית. כמה עולה להגיע לגיד לכולנו? 30 שקל, לקח לו 50? אבל כשיהיה לו לא בריאות, העיקר הזה יודעים מתפרנס. יש אחד, כלל הוא, צעקו, תצבי. תלוי מה האדם מסתכל, זה אופי של האדם. אופי של האדם, איך אדם מסתכל של האדם, אופי של האדם. זה עניין ההסתכלות של האדם בעולם, איך אדם מסתכל לאדם. שימו לב, כל מי שנפגעים בנפש. זה חוסר מודעות, הם לא יודעים לך ככה את החיים. קצת בעיות, צריך לכן אומר, איזה מה, הגמרא דנה, איזה עשיר. מי זה נקרא עשיר? השמח בכלל. יש, אמרתי לכם כמה פעמים, קראתי בעיתון, עד לפני 4-5 שנים, מי היה השיר הכי גדול? ביל גייטס בקליפורניה, זה שהמציא את כל ההייטק הזה, היה לו 50 ומשהו מיליון. הגיע איזה לבנוני אחד, עקף אותו ב-2 מיליארד דולר. הוא נכנס לדיכאון. איך מה, אתה 58 או 56, תגיד, שימו לב, מה זה? אתם יודעים שיש בסעודיה אנשים, יש להם 40 מיליארד, 30 מיליארד, ראיתי בתמונות, מטוס חצי מיליארד דולר, כיסא מזהב, מרצדס מצופה ביהלומים. בני כמה הם 40-50 מסליחים בגלל הנפט. גם שם הם טופלים פסיכולוגים, למה הם בדיכאון? אם בגיל 46 הוא הגיע ל-40 מיליארד, למה בגיל 20 הוא לא הגיע לזה? שומע? מה אנחנו רואים? לא הכסף ולא...